שבאמת עוסק בנוסחי התפילות. שמי נעמי כהן צנטנר, אני מוזיקולוגית ואני מדברת איתכם מפילדלפיה. אני נמצאת כאן בסמסטר באוניברסיטת פן, במרכז כץ לחקר, מרכז לימודי יהדות מתקדמים. ואני החלטתי שבזמן הזה של השהות שלי כאן אני אבקר בכמה שיותר סוגים של בתי כנסת. אז אני ביקרתי בבית הכנסת הספניש פורטוגייז, בבית כנסת של חב"ד, בבית כנסת קונסרבטיבי, בתפילה ריקונסטרקשניסט, בתפילה שהיא ישיביש, בבתי כנסת המודרן אורתודוקס. בבתי כנסת יש בהם המון חזנים ומקהלות וחזנות, ובתי כנסת שבוחרים במודע לשיר כמה שפחות. והגעתי למסקנה שכל מי שעוסקים בתפילה, אם בחקר התפילה, כמובילי תפילה, הם בעצם עוסקים בדבר אחד. כולם עוסקים בעיצוב. בעיצוב המפגש עם הקודש. ודווקא הניסיונות האלה לעצב אסתטית ומוזיקלית, ובמקרה של הספר של ראובן, גם טקסטואלית ותוכנית וגרפית, את האופן שבו אנחנו נפגשים עם האינסוף, דווקא הניסיון הזה להבין את התפילה, הניסיון הזה לפגוש ולעצב, להבין את האופן שבו אנחנו מעצבים את האינסוף, היא מפגישה אותנו עם המגבלות האנושיות שלנו. כי דווקא אנחנו מבינים שכל הניסיון הזה של העיצוב, שאמור להוליד ולהוביל ולהוליד מפגש עם הקודש, הוא בעצם רק מסמן ומסמל בכל מיני רבדים את המפגש הזה. הוא רק מנסה לעצב בכוחות האנושיים ובמגבלות החושניות שלנו את האפשרות לדמיין ולערוך מפגש שכזה. כמוזיקולוגית שחוקרת מסורות ליטורגיות מוזיקליות, חוויית העיצוב הזה של המפגש עם הקודש מתרחשת בקרב החזנים והמלחינים ומנצחי המקהלות, וכמובן בפיהם של בני הקהילה בעצמם כשהם שרים. והשאלה שהם שואלים את עצמם, ושאנחנו כחוקרי תפילה ומוזיקה שואלים גם, היא האם הם הולכים לבחור לעצב את הטקס הדתי במוזיקה שקרובה לליבם, שקרובה לחיי היומיום שלהם ולמרחבי הצליל שבהם הם חיים, או האם הם הולכים להרחיק אותנו, להרחיק את המוזיקה כדי שתייצג את השמימי והמרוחק והאינסופי. האם התפילה תהיה ארוכה, עם חזנות ומקהלה ומגוון גוונים של מוזיקליים שמבטאים ביטחון, התרפקות, יראה, בקשה, תחינה, או שהתפילה תעוצב כאירוע קצר ככל הניתן מתוך תפיסה שהעיקר הוא לימוד התורה והשיבה הביתה בזמן לצ'ולנט, והמוזיקה צריכה להיות מצומצמת כמה שניתן, למינימום הנדרש. הספר של ראובן גם הוא עוסק כמובן בעיצוב, אולי בצורה המוחשית ביותר, בעיצוב הגרפי, בעימוד, בפונט, במרווחים ובהדגשות ובגודל האותיות, בצבע, בגודל הסידור, וגם בעיצוב של הטקסט. אילו מטבעות לשון יהיו, מהם תפילות מיוחדות שנמצאות, איזה מזמורי תהילים ייצגו נכונה את האני האנושי והקולקטיבי שמגיע למפגש עם הקודש. ואיך האינסוף מעוצב דרך תפיסה חושית טקסטואלית שכזאת, שמבצעת את הטקסים האלה, את הטקסטים האלה, ויוצרת את הטקס הזה. אז זה כבוד מאוד גדול עבורי לשמוע מראובן וגם מן הדוברים האחרים על התכנים ועל השיקולים בעיצוב המפגש הזה של האדם עם הקודש ועם האינסוף. אז אני רוצה להתחיל בלהציג בפניכם את פרופסור אביגדור שנען, שהולך לדבר איתנו בנושא מה נשתנה סידור אביחי משאר הסידורים, ולהציג בפניכם את פרופסור אביגדור שנען, שהוא לימד הרבה מאוד שנים בחוג לספרות באוניברסיטה העברית, שהוא עוסק בחקר המדרש והספרות המקראית, ובשנים האחרונות הוא משמש עורך של סדרת פירוש הישראלי החדש מבית אביחי, שבמסגרתה ראו אור פירושים לחמש מגילות, למסכת אבות ולספר יונה, אולי שכחתי משהו, אם כן תוסיף. ובהקשר שלנו הוא העורך של סידור אביחי, שיעמוד במרכז ההרצאה הזאת. אז פרופסור אביגדור שנען, בבקשה. תודה רבה. אני רוצה לומר שלום להרבה אנשים נחמדים שאני רואה על המסך, או ברשימת המשתתפים, חברים, קולגות.
ברגע זה באתי מבשורה טובה כאשר חבר טוב צבי מזה קיבל פרס ישראל, וזה תמיד שמח לראות שיש גם דברים יפים וטובים בעולם המעורפל הזה שלנו. מכל מקום, לגופו של דבר, אני מודה על ההזמנה, היא מכבדת אותי מאוד, מהסיבה הפשוטה שההרצאה הזאת היא בת 26 שנה. זמנה באמת היה צריך להיות כאשר סידור אביחי הופיע, וזה היה בין 1998 לשנת 2000. כלומר, השאלה באיזו מידה ההרצאה היא רלוונטית למה שקורה עכשיו, לאור מבול הסידורים הנוספים והמבול הדיונים שבהם, והשאלות שכבר מנית כדברים שראובן עוסק בהם, פונטים וכיוצא בזה, רווחים, אז אני יכול לספר לכם מגוף ראשון, חוויה של אדם שהוזמן לחבר סידור, וגם עשה כך, מה היו השאלות שעמדו בפנינו, כיצד הכרענו בהם וכיוצא בזה, ייתכן מאוד שזו שיחה שכבר מזמן עבר זמנה, אבל לפעמים מביאים איזה מבוגר אחד ככה להרים להנחתה לצעירים ממנו לדיון בסוגיה מורכבת יותר הזו. ובכן, הסיפור של הסידור הזה חוזר חזרה, מקווה שרואים אותי היטב, שומעים אותי היטב, חוזר חזרה לשנים האחרונות של האלף הקודם, 1996, 7, 8, כאשר נתוודעתי לזלמן ברנסטיין, האביב המייסד של בית אביחי, ושל קרן תקווה, ושל דברים רבים אחרים, אותו פילנתרופ יהודי, שסכום גדול מאוד מכספו, הוא הקדיש למה שקרא לו שיפור היחסים בין יהודים שבעלי אמונות דתיות שונות, והקניית ערכים יהודיים, לימוד טקסטים יהודיים וכיוצא בזה, וכולכם מכירים אני מקווה, את בית אביחי, את הפעילות של בית אביחי, בירושלים, כעת גם מחוץ לירושלים, בהרבה מאוד גם באינטרנט, לעולם כולו, ובמסגרת זו אני הגעתי גם אל ההצעה לחבר סידור. הדבר הזה היה, אני אפילו זוכר את הרגע, אני מוניתי על ידו לשבת בישיבה של קבוצת המנהלים והמארגנים שהקימו את בית ספר קשת בירושלים. גם הוא אחד מהפעילויות של זלמן ברנסטיין, זכרו לברכה, והייתי אמור לדווח לו כיצד בית ספר מתקדם, התוכניות שלו וכיוצא בזה, ובאחת הפעמים שדיברתי והזכרתי את העובדה שבית ספר קשת, בבקרים התפללו הדתיים, ואילו הפחות דתיים, הקרואים לא דתיים, חילונים, יעסקו דבר אחר, נושא הסידור עלה, למה לא נחבר סידור? ומהשאלה הזו יצאנו לדרך, כאמור, בשעתו, כאשר התהליך היה ארוך ומורכב, אולי זה גדרה דבי שולטפי, אבל נדמה לי שבסופו של דבר, אפשר מזה ללמוד דברים רבים, גם רלוונטי למי שיוצא היום אולי לעשות דברים דומים. כל מקום תחילה, כמו דרכה של קרן אביחי, יצאנו לבדוק מה קורה בשטח, הייתה עוזרת הוראה שעברה על כ100 סידורים, וסיכמה את המצב שבתוכה בכל מיני שאלות למיניהם, הנקודות החזקות, הנקודות החלשות, כאמור, סוגיות שכבר הזכרתי כאן, פונטים, גודל, סדר, מבנה, דגשים, מלרע, מלעיל, כל סוגיה שעולה על הדעת, ולאחר שהיה לנו מידע בסיסי, מה כבר קיים בשוק, היינו צריכים לשאול אז מה אנחנו רוצים להוסיף על ההיקף הגדול של הדברים האלה. לצורך זה, אני לא יודע אם זה קורה בכל סידור, הוקמה ועדת היגוי מאוד מגוונת ברוחה של קרן אביחי. אני מונה את חברי הוועדה, משום שאני גאה מאוד שהצלחתי לנווט ועדה כל כך מורכבת. ישב שם הרב דוד אסולין, כעת ראש ישיבה בדרום, כמובן בשמו אתם יודעים מאיזה הקשר הוא הגיע, ותוארו גם מלמד על יחסו אל הסידור בכלל. לידו לקחנו את מוטי בר-אור, שהוא דומני רב קונסרבטיבי, מכל מקום פעיל מאוד מאוד בהפצת יהדות במסגרות שונות, אלמה, קולות וכיוצא בזה. הוספנו את מלילה הלנר אדג'ט, חוקרת קבלה, מיסטיקה, לכך הצטרף גם דני דניאלי, מי שהיה מנכ"ל בית אביחי באותם ימים, בחור חילוני מוצהר, אבל עם גישה מאוד חיובית ליהדות וידע גדול למדי. כמובן, אני לא יכולתי בלי פרופסור יאיר זקוביץ', חברי, גם הוא חילוני מובהק, ואיננו מבקר בבתי כנסת דומני כמעט כעיקרון. הוספנו גם את דוקטור צבי צמרת, זכרו לברכה, גם הוא ודאי מוכר לכולכם, גם כן אדם עם גישה מאוד מיוחדת אל חינוך בכלל, אל הוראה ואל יהדות, ולא הסתפקנו בכך, אלא גם הרב שלמה ריסקין, ייבדל לכם אחרים, הצטרף לוועדה, וכל הוועדה הגדולה הזו, יחד עם זלמן ברנסטיין בשנותיו האחרונות, הוא נפטר שנה לפני הופעת הסידור, הסידור הוקדש לו, ועדה התכנסה יותר מפעם אחת לדיונים
לחילוקי דעות, להחלטות, להכרעות, לניסיונות, כאשר עשייה לנו גם עניין של קבוצות מיקוד. שוב, כיוון שהכסף לא הייתה בעיה, קרן אביחי, יכולנו לשאול את עצמנו לבנות קבוצות מיקוד בעזרת חברה שעוסקת בכך, להביא לפניהם דוגמאות, לשאול אותם שאלות, קבוצות מורכבות, דתיים, לא דתיים וכיוצא בזה, דתיים ברמות שונות, החל מחרדים ועד רבה רפורמית, אם זה הקיצוניות, וכמובן יהודים שמבקרים בבית הכנסת רק בהזדמנויות מאוד רחוקות, וקבוצות מיקוד אישרו תחילה שאכן יש צורך בסידור חדש, נאמר כך, יותר ידידותי, סידור שהוגדר על ידי, ציבור שמיועד לציבור המתפלל לצורך לימוד והעשרה, ולציבור שאינו מתפלל דרך קבע, גם מורה נבוכים להשתתפות בתוך התפילה שהוא מגיע פעם לבר מצווה או בכל הקשר אחר. כלומר, קהל היעד שלנו היה מורכב משני סוגים של בני אדם. השאלה הראשונה כמובן שעלתה על דיון, לא פלא, זו שאלה של הנוסח. איזה נוסח נבחר? אשכנז, עדות המזרח, ספרד כפי שהוא נקרא במרכאות וכיוצא בזה, ולאחר שהתייעצנו עם אנשי רינת ישראל, וראינו אז בשנת 1998 לאן המגמה הולכת, מה הסידורים שמודפסים יותר ומה הסידורים שהולכים ונכחדים, היה ברור לנו שהבחירה בנוסח ספרד, כלומר הנוסח האשכנזי של החסידים, כך נקרא לו באופן גס, יהיה הנוסח שאנחנו נביא כנוסח הסידור, וכך הייתה החלטה ראשונה יחסית קלה. אבל אז היו שאלות רבות נוספות. הסידורים של אז, שנת 2000, כמו הסידור רינת ישראל של היום, יש בהם הכל, בכל, מכל. יש בהם תפילות לחול ותפילות לשבת, יש בהם קריאות התורה לחגים, יש בהם זמירות לשבת בבוקר, יש בהם טקסים פרטיים כמו פדיון הבן, הם מורכבים מאוד, ולאנשים שביקשנו לפנות בייחוד, אלה שאינם מתפללים, הדבר נראה מבהיל, הדבר נראה כעומס גדול, ולכן ההחלטה הראשונה הייתה שאנחנו נפרסם את הסידור בשני כרכים שונים לחלוטין. סידור לבית הכנסת, לא לשבת בבית הכנסת, כך קראנו לו. יום השבת בבית הכנסת. כל מה שקורה מאז שיר השירים, שלפני מנחה, ועד קידוש לבנה, שבסופו כל מה שמתרחש, תפילה אחר תפילה, בלי לפסוח, בלי לוותר, ואז יכולנו להעביר לסידור השני, סידור הבית והמשפחה, דברים מסוג אחר, ומיד אני עוד אפרט ואומר מה קורה בכל אחד מהם. זו הייתה החלטה קרדינלית, לפרק את הסידור לשניים, סידור שאתה לוקח לבית הכנסת, ולא מוטרד מדברים שאין מקומם בבית הכנסת. רצינו גם לחשוב על סידור ליום חול, אבל פטירתו של זלמן ברנשטיין מנעה את התוכנית, היא עדיין מרחפת בחללו של בית אביחי, שירש את קרן אביחי, אבל בינתיים זה לא בכדי שיעשה. הסידור הזה, כפי שכבר הזכרת בטובך, הוא היה יריית הפתיחה לסדרה של פירוש ישראלי חדש של קרן אביחי, שבאמת, אם מותר לה נחתום להעיד על עיסתו, במסגרתה, פרט לסידור, פרט למהדורה מרועננת של ספר אגדה, פרט לפרקי אבות, ופרט לחמש מגילות, ולאחרונה סיימתי את מגילת קהלת, ואתמול, ממש אתמול, זה לא מקרה, מסרתי לדפוס את הספר הבא והאחרון בסדרה, זה ספר על ההפטרות, תולדות ההפטרות, לא ההפטרות עצמן, אינו מעניין אותי, אלא תולדות ההפטרות ממנהגי ארץ ישראל הקדומה, ועד ימינו, איטליה ורומניה והקראים, תאמינו שיש לי דבר כזה גם כן, וכמובן אשכנז וספרד וכיוצא בזה, רומניה, זה הספר האחרון, נדמה לי שבזה כיסינו את בית הכנסת הקדום, תפילה, הפטרה ומגילות וכיוצא בזה. מכל מקום, אז התעוררה שאלה מאוד גדולה, מה יהיה טיב הפירוש? והיו פה חילוקי דעות, ודעות שונות לחלוטין. בסופו של דבר הכריע מי שכותב את הסידור, אתכם, ואני החלטתי שהסידור, הפירוש יהיה בעיקרו של דבר רקע היסטורי, לגבי כל תפילה ותפילה, מתי נכנסה לסידור, ואם גם ידוע מתי נכתבה ואיך נכתבה, כי אלה שתי שאלות נפרדות, לכן מאוד טקסט קדום מאוד שהגיע לסידור בשלב מאוחר וכיוצא בזה, אז לתת רקע היסטורי וביאור ראשוני, לשוני, פשוט למי שקורא טקסט ולא מבין מילה ברמה הפשוטה של פירוש המילים, לא יותר מזה, מיד אני אנסה גם להביא איזה דוגמה. אבל עוד החלטנו, זה היה דיון גם כן ארוך, גם בסידור עצמו לשבת, לבית הכנסת, להביא את התפילה בלחש, ולאחר מכן את חזרת השץ.
לא להביך את המתפלל בפעם הראשונה, שבתפילה בלחש יש לפתע הקדושה, לפתע ברכת כהנים, לפתע עניינים אחרים, אז כל תפילה, כל התפילות, מנחה, ערבית, שחרית, מנחה, שבת וערבית למוצאי שבת, אין חזרת שץ. בכל מקרה הבאנו את התפילה בלחש, ברצף, ולאחר מכן את חזרת השץ, כולל התוספות המיוחדות. החלטה נוספת הייתה, והיא לא הייתה פשוטה לי, להביא ביאורים גם למזמורי תהילים. אני חשבתי שאין צורך, אחרי הכל אדם יכול ללכת, לפתוח פירוש לתהילים ולקרוא שם, אבל הוועדה אמרה לא, אם פירוש יהיה פירוש מלא, אז גם מזמורי תהילים, וגם בכרך השני פירוש מלא לפיוטים, לזמירות וכיוצא בזה, וכמובן מה שנדרש, וזה מה שקראתי לו שפת הגוף. מתי עומדים? מתי נהגו לשבת? מתי פוסעים אחורנית, מתי מסתובבים לכיוון הכניסה של בית הכנסת, וכל כיוצא בזה, מה שנקרא שפת הגוף, ההתעמלות של התפילה, שהיא להרבה אנשים מבוכה מאוד גדולה, שהם באים ואינם יודעים בעצם מה מצופה מהם. כל הדברים האלה נעשו בלשון בירה ככל האפשר. דוגמה קטנה, למשל, כשמחליפים חורף וקיץ, לא כתבנו בחורף תן טל ומטר, בקיץ תן ברכה, אלא כתבנו בחורף אומרים תן טל ומטר, בקיץ אומרים, שלא יקרו לנו בחורף תן טל ומטר. כלומר, ניסינו להיות ברורים ככל האפשר, והכל נבדק, חברים, חברות. הכל נבדק כל הזמן עם קבוצות מיקוד, ותוקן אגב הליכה בדברים האלה. כל אלה היו החלטות מאוד מאוד קרדינליות לדעתי, בדיונים ארוכים, אמיתיים, מתוך רוח טובה לחלוטין. הכרך לבית הכנסת, אם כך, הוא מובן מאליו. שיר השירים, מנחה, קבלת שבת, וכל כיוצא בזה, עד, אמרתי, קידוש לבנה. ואילו לבית, בנינו אותו על 4 מעגלים, או 4 מחזורים. הראשון היה החיים מראשיתם ועד סופם. לא אמרנו מחזור החיים, אני לא מאמין במושג מחזור החיים, אני לא שייך לעוסקים בגלגול נשמות, אבל עסקנו החל מברכות על בשורה, על לידה, עד כל מה שקשור ליציאתו של אדם מן העולם, עד ה-30 ועד השנה והיורצייט, כל מה שלא תרצו בצורה מסודרת, דבר אחר דבר, כולל כמובן זה ודבת. ניסינו להיות מאוד מאוד ערים לשאלה של נשים בעולם התפילה, כאשר הדבר הזה היה אפשרי. תרצו לשאול אותי מה עשינו עם תפילות הבוקר שלא עשה אני אישה, אני אוכל לומר לכם מה עשינו שם, לא שינינו. הסידור שלנו הוא מסורתי לחלוטין, אבל בהערת השוליים יכולתי להסביר על ההבנות השונות שלא עשה אני אישה, על השינויים שהוצאו, כגון לומר שעשה אני כרצונו, וכיוצא בזה בהערות השוליים. הטקסט עצמו הוא הטקסט המסורתי, נטו נבדק על ידי רבנים מאוד שמרנים, ולא מצאו אף גם בדבר הזה עצמו. אז בכלל יש שם מחזור החיים, נקרא לו ככה, או קו החיים, לאחר מכן השבת בבית, החל מעירוב חצרות, או עירוב מה שלא יהיה, עד ההבדלה כולה, כולל כל החלקים עצמם, כל מה שמתרחש בבית, ברכת הבנים, למשל, הדלקת נרות, וכיוצא בזה. לאחר מכן, עוד לפני זה מחזור השנה, מראש השנה ועד סוף השנה, כל הקידושים וכל ההבדלות, כולל ביאורים, וצריך גם דוגמה של סליחה אחת, ודוגמה של קינה אחת, כלומר, החיים, השנה, השבת, וגם יום החול, החל מברכות השחר שנאמרו בזמנו בבית ולא בבית הכנסת, ועד קריאת שמע על המיטה, וכיוצא בזה, כל הדברים מסודרים זה אחר זה, עם מבוא כללי ועם מפתחות מאוד מדויקים, ותוך הקפדה שיש סידור ארץ ישראלי, לכן כל מה שקורה בחוץ לארץ, תוספות וכיוצא בזה, לא ענייננו. פילדלפיה לא המציאו שם את כל מה שאנחנו הם מחפשים לומר שם, כמו ברכה נוספת אחרי קריאת שמע של ערבית, וכמובן ציוני, תפילה לשלום המדינה, תפילה לשלום חיילי צה"ל וכיוצא בזה, כל הסידור, כל הדברים האלה הוכרעו, כאשר כעת הגענו לשאלה של העיצוב. ופה אנחנו שכרנו מהצוות, שימו לה, תחיה רוזנטל, ששוב, ודוגמאות רבות, והלכנו לקבוצות מיקוד, ודיברנו עם אומנים למיניהם, ודיברנו עם אנשים שלפני 26 שנה, רובין עוד לא היה בתמונה, אנשים שהיה להם מה לומר בכל הסוגיות האלה, והחלטנו בסוף דבר על עיצוב שיהיה צנוע ומפואר בעת ובעונה אחת. קודם כל, אות אחידה. לא שיחקנו באותיות מתחילת הסידור ועד סופו, מהסיבה הפשוטה שעל ידי חלוקת גדלי אותיות, ישר יצרו במשך הזמן הבדלים בין העיקר, לכאורה עיקר וטפל. הודפס בעוד גדולה, קופצו כולם על רגליים, עוד קטנה, עברו על זה מיד. אין. אנא בכוח יובא באותו גודל כמו לך דודי, וכמו מזמורי תהילים שלפניו. זו הייתה החלטה, אני חושב, מאוד מאוד חשובה.
לסמן בצורה ברורה את התוספות לפורים, חנוכה, ראש חודש, גם כריכה מרודרת. ועכשיו, אם ירשו לי לשתף טקסט, אני מקווה שאני אוכל לשתף טקסט, אני מקווה שאני אוכל להעלות עמוד אחד כדי להראות שוב את ההתלבטויות שלנו ולעמוד מסגרת הזמן שלי. האם אני יכול לשתף טקסט? כן, אתה יכול, אני נתתי אישור לכולם, לדעתי. יופי, אז זה share screen, ואני אעלה את העמוד הזה. לא, סליחה, אני רוצה עמוד אחר. Your share screen. סליחה, אני יוצא מזה, Stop sharing. סליחה שאני מדבר לעצמי. share. זה ראינו קודם, נכון? זה ראינו קודם. יפה, אז בואו ננסה לראות משהו אחר. והיה ולא נראה אותו. לא, זה גם אתה לא. אז, טוב, אין לי ברירה, נסתפק. זה כאן. אוקיי, למשל, קודם כל, שורות קצרות, זה לא חידוש שלנו, בסטודיו כבר רואים... כרגע אנחנו לא רואים, פרופסור שינן. זה לא רואים? לא. כתוב לי, you are screen sharing. תסגור ותפתח עוד פעם על הטקסט, לדעתי. אוקיי, סגרנו. כן. share screen. בואו נעשה עכשיו. ואני לוחץ עליו. לא רואים אותו? רגע, שנייה. הנה, עכשיו רואים. יפה. אז אתם רואים פה משהו משחרית לשבת. הנה הטקסט, כמובן, בשורות על פי המשמעות, שלא יהיה טקסט רצוף לחלוטין, שאדם מאבד את ההבנה שלו, משום שהדברים מופיעים ברצף, ולפעמים משפט אחד, בשורה אחת מתחיל ויגמר בשורה הבאה. פה, ניסינו לחלק את זה על פי ההיגיון הפנימי של הטקסט הזה עצמו. כאשר היה פסוקי מקרא, הבאנו את מראה המקום שלהם, ובתחתית יש שני סוגי הערות. אחת, הערות לשוניות פשוטות. מה זה לאל? מה מימו? אז כתבנו לאל, השבח שהזכר בסוף הפיוט אל אדון הוא שבחו של האל. למשל, יצוריו ברואיו, או למשל, שמך יתקדש וזכרך מלכנו יתפאר, שלא יחשבו שזברך זה עניין של זיכרון, אלא שם. כתבנו שמך, היינו פירוש ראשוני, ואומר שוב, תמיד בדקנו. ואמרתי לעצמי, אם אני אחטא באובר פירוש, לא נורא. העיקר שיהיה פירוש מספיק. ואז מגיע למטה הערות, כגון ההערה הזאת, אותה אני כן רוצה לקרוא. ביום השביעי משבח ואומר, בבית המקדש נהגו הלוויים לומר בכל יום מזמור תהילים כשיר של יום, ראו עמוד זה וזה. בארץ ישראל של ימי הגאונים נהגו להזכיר בכל יום בברכת יוצר אור את מעשה הבריאה של אותו יום. וכן לצטט את הפסוק הפותח את שיר של יום, שהוא נאמר לכאורה מפי היום עצמו, בנוסח יום חמישי משבח ואומר הרנינו וכולי. המנהג נעלם מתפילות היום-יום, אך שרד בתפילת השבת, שהיא ארוכה וחגיגית יותר. למשל. אז פה יש לנו ביאור, למה שנראה לי חשוב לבאר אותו, וראיתם בבת אחת, ראיתם את הצורה, סוג האות שבחרה תחייה, את ההדגשה של התחלת הטקסט בעוד כהה ביותר. זה מבואר, זה מפואר, אבל זה גם צנוע ולא מנקר עיניים, אין צבעים ואין גימיקים אחרים לסידור הזה עצמו. בעיה אחת שהייתה, והגענו איתה עד לבית המשפט, הייתה הקביעה שלי באחד המשפטי הפתיחה, שבסדר הזה לא צריך לדפדף. כל דבר מגיע על מקומו, והרבה בעלי סידורים אומרים, כל דבר במקומו אין צורך לדפדף. כלומר, כל הקדישים יגיעו, כל דבר במקומו, ואם נחזור על הקדיש 20 פעמים במהלך השבת, שזה מה שקורה למעשה, נחזור עליו 20 פעמים במהלך השבת, אבל כתבנו, אין צורך לדפדף. ואז מישהו, זה כבר סיפור אחר, שניסה להרוויח כסף מתביעה ייצוגית, הגיש נגד סידור אביחי ועוד 5 סידורים אחרים, תביעה ייצוגית על כמה מיליוני שקלים, על הונאה, כי כן צריך לדפדף. למשל, שיר של יום צריכים לדפדף, לחפש את העמוד המתאים לשיר של יום. אתה לא יכול... ואז זה היה רציני. ישבנו עם עורכי דין של ידיעות אחרונות, ובית המשפט הביא כעד מומחה את הרב בני לאו, שאמר, כדי לא לדפדף סידור בכלל, צריך להדפיס 365 סידורים. סידור שמתאים לכל יום, רק היום של ספירת העומר של אותו יום, כיוצא בזה, וזה הגיע לבית משפט, וזרקו אותם מכל המדרגות עם 5,000 שקל קנס בלבד, כאשר העורך דין דרש הרבה יותר, רק תדעו איפה הולכים אנשים ובודקים מאחורינו. ביטלנו קפיצות, חזרנו על הקדישים בכל מקום שצריך היה, אני יודע שזה מסרבל את הסידור, כמו החזרה,
על תפילת העמידה פעם שנייה, אבל על ידי כך עשינו אותו, לדעתי, נוח יותר, בהיר יותר, ועובדה שהסידור הזה הצליח מאוד, הוא היה רב-מכר. ברשימת רבי המכר של ידיעות אחרונות ושל הארץ, ומה שלא יהיה, במשך כמה חודשים, סידור אביחי היה רב-מכר, כל העותקים, 20,000, נמכרו במהלך שנתיים, הוא לא הודפס שנית. אני מצטער על כך, אבל זה שיקולים של ידיעות אחרונות שהם בעלי שותפים בהחלטה הזאת. אולי יום אחד נחזור ונביא אותו מחדש, למרות שעכשיו, לאור הרבה מאוד סידורים חדשים, אני לא בטוח שיש בו עכשיו את אותו צורך, למרות שאין סידור הדומה לו מצד רמת הפירוש המדעי שמשוקע בדברים עצמם וכיוצא בזה. בתור מילה אחרונה, אני רוצה לספר שהסידור הזה מצא חן מאוד מאוד בידי שר החינוך של אותם ימים, זה היה יוסי שריד. אתם יודעים שוודאי שבצד שאלות פוליטיות הייתה לו זיקה אמיתית גם לחינוך וגם למסורת ישראל, והוא היה מוכן לקבל מקרן אביחי 80,000 עותקים של הסידור, כדי לחלק לכל מורי ישראל. מי שמנע את זה היה מישהו בלשכה שלו, שאמר לו, תתפסו אותך כדוס וכמיסיונר או משהו מעין זה, והדבר הזה נפל. חבל, לא הסידור הזה היה ביותר מ-20,000 ידיים, הוא היה מלא תפקידו לפחות בזמנו ובשעתו. אבל זה כבר כאמור ההיסטוריה עם קצת רכילות שרק אני יכול לספר עליה, ואני מקווה שבזה, ראובן או חברים יקרים, פתחתי פתח להרצאות יותר משמעותיות, מאשר תיאור הגדירה דבי שותפי. באמת הרבה שותפים היו, המונים, בכל זאת נדמה לי, אני אומר בגאווה, יצא דבר נחמד בסופו של דבר. יוסי עופר, השתמשנו הרבה ברשימה שלך וניסינו לקשר את זה אל מנהג רומניה ומנהג, אתה מכיר את כל החומר. וכיוצא בזה, אני גם תודה, אני שמח לשמוע. לישעיהו שנמצא פה באיזשהו מקום, וגם לרנון ואחרים, אין דבר נפלא כמו הזום. אני מתנצל שמכאן ולך אני רק מקשיב, ולא תראו את פניי, אני מקשיב בקשב רב, אני כאן, ואני מודה לכם מאוד מאוד על ההקשבה, ומקווה שכל סידור שתתפעלו בו, התפילה תגיע לאן שצריכה להגיע, ותחולל את מה שצריכה לחולל. תודה רבה. אמן, תודה רבה פרופסור שנען, ובאמת הסידור אביחי הוא באמת תרומה מאוד משמעותית, ובאמת כמו שאתה אומר, רק חבל שהוא לא נמצא בידיים נוספות. אני יודעת שמכאן אני הולכת לחפש בכל אתרי היד שנייה, לראות אם יש בכל זאת סיכוי לאתר אחד כזה עבורי, כי זה באמת נשמע לי דבר שצריך להיות אצלנו בבית, אז תודה רבה לך. אני רוצה להזמין את דוקטור דורון יעקב, שהוא חבר החוג ללשון העברית במכללה האקדמית הרצוג, שמכיר היטב את עולם הסידורים התימניים בעת החדשה, וכתב גם מספר פרקים שנכללו בתוך שני הספרים האחרונים של ראובן גפני על הסידורים, והוא הולך לדבר איתנו בשם, הכותרת של הדברים שלו הם נוסח ואידיאולוגיה בסידורים תימניים בני העת החדשה. בבקשה. תודה רבה לכם, ושלום לכולכם. טוב, לפני שנגיע לנוסח ולאידיאולוגיה, אולי איזושהי הקדמת רקע קצרה על תולדות הנוסח בתימן. כמובן, אנחנו לא יכולים לדעת באיזה נוסח התחיל היישוב התימני בראשיתו, אבל לפי התיעודים והעדויות שלנו, עם הפעלת שיקול דעת, בוא נגיד ככה, במחקר כתבי היד, אפשר לשער התפתחות מעין זו. כלומר שהיהודים בתימן היו צמודים בגדול לנוסח רב סעדיה גאון בשלב הראשון. השלב הראשון ידוע לנו מבחינת גלגולי הנוסח בתימן. לאחר עליית קרנו של הרמב"ם הם התחברו מאוד לדמות, גם לתפיסתו המחשבתית וגם לתפיסתו ההלכתית, ובתוך זה כלול גם אימוץ הנוסח של הרמב"ם כפי שהוא מביא אותו בסוף ספר אהבה בחיבור יד החזקה. בשלב מאוחר יותר, בערך לפני כ-300 שנה, ומשהו בין המאה ה-16 למאה ה-17,
התחילו להיכנס לתימן סידורים, מה שאנחנו קוראים סידורים הספרדיים, שהם בגדול כוללים את הנוסח שמוכר לנו כיום מסידורי עדות המזרח. בתחילה נכנסו קטעים מסוימים, חכמים תימנים שהיו בארץ ישראל וחזרו לתימן, הביאו איתם פיוטים או מנהגי תפילה שנהגו בקהילות אחרות. הם הגיעו לתימן והפיצו אותם באמצעות העתקה של סידורים. הם העתיקו, כתבו, חיברו סידורים, ערכו סידורים שכוללים את הקטעים החדשים האלה. אנשים אחרים העתיקו אותם, ולאט לאט הם יותר ויותר קהילות בתימן אימצו אותם, עד כדי שלב שבו היו קהילות שאימצו את נוסח הספרדים לגמרי. היה שלב אפילו בהיסטוריה של הנוסח התימני, שרוב הקהילות בתימן, ממש רוב מוחלט, התפלל בנוסח הספרדי, בנוסח המוכר מעדות המזרח, ולא בנוסחים שבנויים או משולבים מן הנוסחים הקדומים. בשלב מאוחר יותר וגם במקביל, כנראה בעקבות מאורע מכונן בהיסטוריה של יהודי תימן, והוא המכונה גלות מאוזה או גירוש מאוזה, שנת 1679, שבה נגזרה גזרה איומה על היהודים. כל הקהילות מוגלות מן המקום מושבם המקורי, איזשהו מדבר צחיח בדרום מערב תימן. הדבר הזה גורם לאובדן גדול בנפש. מדברים על, אין כמובן תיעודים מדויקים או נתונים מדויקים לגבי התוצאות של המעשה הזה, אבל מדברים אולי משהו בין 2/3 מהאוכלוסייה היהודית בתימן שבעצם מתים, הולכים לעולמם. במעשה הזה מדובר על אירוע שנמשך במשך שנה, אבל מעבר לאובדן בנפש, הוא כמובן איום ונורא, גם העולם הרוחני של תימן התמוטט מהמון בחינות. תלמידי החכמים, הרבה מן התלמידי החכמים כמובן מתו, והצאן התהלך כמי שאין לו רועה, ולאחר שהאימאם, שהמלך בתימן, החליט להחזיר את התימנים למקומותיהם, כיוון שהדבר הזה פגע בכלכלה התימנית פגיעה חמורה, התחילו גם לשקם את הקהילות עצמן, וגם את התרבות התימנית מחדש. ואחת הדמויות החשובות בתהליך השיקום הזה היה המעריץ, כן? ראשי תיבות של מורנו הרב יחיא סאלח, חכם שגר בסנעה, בירת תימן כיום. נולד בתחילת המאה ה-18, 50 שנה אחרי המאורע הזה, אחרי הגלות, והוא קיבל עליו לקומם מחדש את התרבות התימנית המיוחדת. מה שקרה במקביל, כיוון שברגע שאין אנשים שהמשיכו את המסורת, כיוון שהיה איזשהו נתק בגלל המאורע הזה, התאוצה של הנוסח הספרדי, שגם מנהגי הלכה ספרדים, כן, מנהגים שהגיעו מבחוץ, הלכה וגברה. כיוון שמה שיש לנו בסופו של דבר זה רק סידורים וספרים שהגיעו מבחוץ, בעיקר סידורי דפוס שהופצו כמובן במאות ואלפי עותקים. הריץ ניסה לחסום, כן, לשים איזשהו מעצור לסחף הזה, ולהחזיר מחדש את המנהג התימני למקורו. אחד הדברים שהוא עשה היה לחבר סידור שכולל את הנוסחים המקוריים, התימנים המקומיים, כפי שהם נהגו לפני גלות מאוזה, לפני שנוסח הספרדים הלך ופסע במנהגי הקהילות. ההצלחה שלו הייתה חלקית. כלומר, הסידור שלו תפס בקהילות רבות, בעיקר בסביבה הקרובה למקום מגוריו, כן, מה שנקרא במרכז תימן. הקהילות בקצוות, כן, מדברים על צפון תימן ודרום תימן, עדיין החזיקו בנוסח הספרדים, אבל בוא נגיד שהיה גם התקיימו גם איזה תתי זרמים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, שבו הייתה איזו קבלה, כן, תהליך כזה של קבלה ודחייה בבת אחת. מצד אחד קיבלו עליהם לחזור לנוסח תימן המקורי, מצד שני מנהגים
שנהגו או שהתקבלו מתוך הסידור הספרדי נשארו. התוצאה הייתה שבקהילות השונות היו נוסחים גם מעורבים. כלומר שמעורבים מהנוסח התימני המקורי, התימני הישן, שמבוסס על נוסח הרמב"ם וגם על קטעים מתוך סידור רב סעדיה גאון, ומשולב יחד עם הנוסח החדש, הנוסח הספרדי שהגיע זה מכבר במהלך המאה ה-17. אם אנחנו מדברים על הדור האחרון של גלות תימן, שבו כבר הסידור מכונה תקלל, או תקליל, זה השם של הסידור התימני, אם כי הוא שם יחסית חדש, הוא נהג אולי ב-200 השנה האחרונות. השם הרגיל של הסידור התימני נקרא פשוט סידור, המעריץ עצמו קורא למה שהוא חיבר סידור. ברבות הימים הוא קיבל את השם תקלל, שהוא בעצם מילה במשקל ערבי, אבל השורש פה הוא עברי. כף למד למד, זה השורש כלל, כולל, כיוון שהוא כולל הרבה דברים. מעבר לתפילות הסדירות של במהלך השנה, הוא כולל גם סדר, למשל נוסח גיטין ונוסח כתובות ולוחות עיבורי שנים. הוא כולל עוד הרבה דברים, כל מה שאתה יכול להכניס בספר אחד כדי לקיים הליכות אורח חיים יהודי. והתוצאה היא בדור האחרון שיש לנו נוסח אחד שמבוסס על סידור המעריץ, הוא כונה בדור האחרון ממש נוסח בלדי, כלומר נוסח מקומי, גם זה שם מאוד מאוד מודרני אם אנחנו מדברים במונחים של היסטוריה תימנית. במקביל נוסח השמי, עדיין קהילות שאימצו, זה עדיין רוב הקהילות אפילו, שאימצו לעצמם את הנוסח הספרדי ונשארו איתו עד הדור האחרון, מכונה נוסח שמי, על שם שם, שמי כמובן אזור ארץ ישראל, סוריה. הם חיברו בין הנוסח הספרדי לארץ ישראל, זה לכן הנוסח הזה כונה בשם הזה, והסתובבו בקהילות, בחלק מן הקהילות הסתובבו גם נוסחים מעורבים, גם שכללו קטעים מתוך הנוסח המקורי, מתוך סידור מעריץ, שמבוסס על הנוסח המקומי התימני, הקדום, ומקטעים מנוסח הספרדי. בדור האחרון התקיים גם נוסח אחר, הנוסח שמכונה הדרדעי, של תנועת דור דעה, שייסד הרב יחיא גפח, סבו של הרב יוסף גפח, היה נודע שחי פה בארץ ישראל, עלה לארץ והיה חבר בית הדין הגדול, דמות מאוד מפורסמת בדור הזה של העלייה מתימן, ושבעצם הסתכל על נוסח של מעריץ והחליט שהוא לא מספיק מקורי וקדום בשבילו. למה כוונתי? הנה כאן זה מתוך הסידור, המעריץ שערך את הסידור שלו, הוא בעצם העתיק לעצמו כמה עותקים והפיץ אותם ברבים. זה אחד העותקים בכתיבת ידו, חתום בשמו. פה הוא מקדים לסידור הזה, איזושהי הקדמה משלו שהוא מתאר את הפעולה שלו, את הצורך בסידור חדש שיחזיר לתימן את הנוסח המקורי שלו, ויעצור את הסחף לכיוון הסידורים הספרדיים. נוסח מעריץ, אף על פי שהוא מצהיר מראש שהוא מנסה לחזור לנוסח התימני המקורי, כלומר לנוסח הרמב"ם, הוא לא מתאים באופן מלא לנוסח המוקדם. מה הכוונה? באיזה בחינות הוא לא מתאים? קודם כל, הוא כולל גם תוספות, שקראתי להם תוספות בצדדים. מה הכוונה בצדדים? אם אנחנו מסתכלים על התפילה, היא כמובן כוללת את גרעין התפילה העיקרית, התפילה שתקנו חכמים, שמתחילה מברכת יוצר אור, נניח אם ניקח את תפילת שחרית, מברכת יוצר אור, הברכה הראשונה של לפני קריאת שמע, אולי קצת לפני כן, ברכת ברוך שאמר והזמירות וברכת השתבח, שהן כנדוע קטע קצת מאוחר יותר מתקופת הגאונים, ומסתיימת בתפילת העמידה, נפילת אפיים, וקדיש כמובן תהילה לדוד, ובא לציון, קדיש תתקבל. זה בעצם גרעין התפילה העיקרית שמקובלת מדורי דורות בעם ישראל. בצדדים, כלומר מה שקורה לפני כן ומה שקורה אחרי כן, לא רק בתפילת שחרית, אלא נניח גם בתפילות שבת, או בתפילת ליל שבת, שקולט נניח את קבלת שבת, או בתפילות החגים, שקולט אמירת סליחות, או בימים נוראים, ופיוטים בחגים אחרים. מעריץ
המעריץ לא מצליח לעקור אותם לגמרי, אף על פי שהוא כותב שהוא ניסה לעקור אותם לגמרי מתוך המנהג הרווח בציבור התימני, כיוון שהדברים האלה כבר התקבלו כמה עשרות שנים ואפילו יותר לפני עריכת הסידור שלו, אז הוא החליט להשאיר אותם בסידור שלו. מעבר לזה, יש 3 מקומות בגרעין התפילה עצמו, כלומר בתפילה העיקרית, שבה הוא סוטה מנוסח הרמב"ם המקורי. כנראה בגלל קשיים, אף על פי שהוא לא מנסה, הוא לא מפרש, הוא לא כותב במפורש מה הסיבה לכך, כנראה שיש דברים שהתימנים קיבלו על עצמם במהלך אימוץ הנוסח הספרדי, והיה קשה מאוד לעקור אותם, אפילו שהם בעצם חלק מן הגרעין של התפילה. ושלושת הדברים האלה הם יוצר לשבת ויום טוב, כן? בנוסח הרמב"ם אין הבדל בין יוצר של יום חול לבין יוצר לשבת ויום טוב, זו אותה ברכה ראשונה של קריאת שמע, אותו נוסח, ואילו בנוסח הספרדים, גם בנוסחים אחרים, גם בנוסחים שהתהלכו גם באירופה, יש הבדל בין ברכות היוצר, בנוסח אשכנז כמובן יש הבדל בין שבת ליום טוב, והוא החליט להשאיר את היוצר של שבת בתפילות שבת ויום טוב. ברכת השכיבנו לשבת יום טוב בנוסח הרמב"ם אין הבדל בינה ובין תפילת השכיבנו, כן, הברכה האחרונה של קריאת שמע בערבית, אין הבדל בין שבת ויום טוב ובין יום חול, כך בתפילת הרמב"ם, אבל בנוסח מעריץ, בעקבות הנוסח הספרדי, לברכת השכיבנו של שבת ויום טוב, יש נוסח מיוחד, כפי שנהוג בשאר הקהילות, וקדושת כתר בתפילת המוספים, בכל יום שיש בו מוסף, פותח במשפט כתר ייתנו לך השם אלוהינו וכו'. כן, השינוי שנוגע לקדושת הכתר נוגע אגב רק למשפט הראשון. שאר הקדושה עדיין מבוססת על הקדושה שנוגעת בימי החול. מכאן אני מגיע לענייני נוסח ואידיאולוגיה, והם כמובן יהיו קשורים לפחות בחלק השני של דבריי, בחלק השלישי בעצם אחרי ההקדמה, נוגעים לדברים שגם דיברנו בתחילת דברים. כשאני מדבר על נוסח ואידיאולוגיה, אפשר לדבר על, או אני בחרתי לדבר פה על 2 צירים. אני מדבר כמובן על סידורי התפילה של התימנים בדורות האחרונים, מקום המדינה ואילך, אלה שנתפסו פה בארץ ישראל. הציר הראשון הוא הציר של היחס לציונות ומוסדותיה, שזה ציר קלאסי בכל מה שקשור לדיון של סידורים ואידיאולוגיה. אני יודע שגם בטורים ובספר של ידידנו ראובן, הדברים זוכים לתשומת לב מרובה. מה קורה מבחינת זאת בסידורי תימן? אז כדאי... רק שאני מפריעה, אולי אני אבקש ממך אם אפשר להראות את זה בתצוגה שבו נוכל לראות את זה גדול יותר. תודה רבה. בסדר גמור, אז אני צריך לפתוח את ההרצאה בטלפון. אני מצטער, אני הגעתי מירושלים, אני לימדתי עד עכשיו ולכן גם איחרתי, אז אני מצטער אם אני ככה, ואני לא מספיק מוכן מבחינת האמצעים. אוקיי, אני אנסה לקרוא את זה מהטלפון. הסידור הראשון שבחרתי לדבר עליו זה סידור ענף חיים של הרב שלום יצחק הלוי. הרב שלום יצחק הלוי היה נצר במשפחת רבנים מאוד מפורסמת בתימן. הוא עלה לארץ לפני קום המדינה. הוא נחשב לרב הראשי ליהודי תימן בשנות ה-50 וגם ה-60, וגם באופן רשמי הוא מונה לרב הראשי של יהודי תימן בתל אביב, אבל באופן לא רשמי הוא נחשב הסמכות התימנית העליונה בכל הארץ. אף על פי שהוא נלחם מאוד בתופעת החילון במחנות העולים, עוד מלפני קום המדינה וגם מעט אחריה, הוא העריך מאוד את התהליך הזה של קום המדינה וראה בו ממש תחילתה של הגאולה. אני לא יכול להתחייב לגמרי על מה שאני הולך לומר עכשיו, אבל דומני שהוא היה הרב הראשון אחרי קום המדינה שפנה לרבנות הראשית, וביקש מהם לנסח נוסח ברכה מיוחד למדינה הצעירה ולעומדים בראשה. כבר בשנת תש"ח, סיוון תש"ח, חודש ממש לאחר קום המדינה, הוא חיבר תפילה לשלום המדינה משלו,
שמבוססת על, על התפילה הרגילה שנאמרה בקהילות ישראל לשלום המלכות, הנותן תשועה למלכים. זה מתוך הסידור שלו, זה קצת פחות ברור. הנה, זה מתוך הדפסה קצת יותר ברורה. היא מתחילה בנותן תשועה למלכים, התפילה המאוד מפורסמת שקיימת בסידורים מאז, גם מלפני, כמובן, מלפני קום המדינה ועוד מאות שנים אחורה. אנחנו לא רואים כרגע. אויש. אז מה עושים? רק צריך להעביר אותנו, נראה לי, לשקופית הבאה. אנחנו רואים את השקופית של הסידור. של הסידור, ועכשיו? רואים את התזוזה? לא. לא, אני חושבת שאולי אתה מזיז משהו אחר שהוא לא קשור לזום, למצגת בתוך הזום. פשוט העברתי זה למסך אחד, ואז אולי אני אנסה פשוט לשתף שוב. רק שנייה. עכשיו? לא, לא. זה זז? עכשיו, כן. עכשיו, מצוין, תודה. זז? יופי, פשוט שיתפתי שוב. כן, הנותן תשועה למלכים, ואז הוא כותב, כאן הוא יברך וישמור ויצור ויעזור וירומם, אתם רואים מן השורה הרביעית, ויגדל וינצל לנשיא ולשרי ממשלת ישראל, מלך מלכי המלכים ברחמיו ישמרם ויחיים, ואז ייתן בליבה ובלב כל הנסיכים עצה נכונה. זה אני חושב אפילו אולי, לא, זה אחרי שאימצו את המילה שר, כן, הוא מדבר על שרי ממשלת ישראל, עצה נכונה ליישוב הארץ ותקומתה על פי תורת ישראל. כן, יכול להיות שיש פה איזה, אם תרצו, איזושהי עקיצה, כיוון שהוא היה למוד ניסיון מר, מכל מה שעשה הממסד ליהודים התימנים במחנות, הוא יכול להיות שהוא הכניס גם את המשפט הזה שעל פי תורת ישראל. מכל מקום, אני חושב שהוא היה הראשון. יש כאלה שטוענים שהוא אפילו כבר בשנת תש"ט, הוא פנה כדי לחבר סדר תפילות מיוחד ליום העצמאות, אף על פי שאני חושב שהרבנות תקנה את זה בתש"י, כן? כבר שנה לפני כן הוא פנה כדי לעשות את זה. יש כאלה שטוענים שהוא היה הראשון, אולי. גישה שהיא בהחלט מאוד, אפשר לקרוא לה ציונית, שדוגלת במדינה, במוסדותיה, רואה בה איזשהו ערך רוחני, שצריך לבוא לידי ביטוי גם בסידור עצמו. הסידור של הרב שלום יצחק הלוי נדפס בתשי"ג, אתם רואים שלמטה, כן, זה דף השער, שנה השישית למדינת ישראל, הוא אפילו מציין את זה, שזה שנה שישית למדינת ישראל, תשי"ג, במקביל ממש שנה אחת לפני כן יוצא תקלל אחר, סידור אחר שנקרא שיבת ציון. סידור שיבת ציון זה סידור הראשון שערך הרב יוסף גפח מיודענו, חתום פה חבר בית הדין בירושלים, הוא נקרא שיבת ציון על שם השנה שהוא יצא בה, שיבת תשי"ב, והוא כבר כולל בתוך הסידור שלו את התפילה הרגילה, אבינו שבשמיים, שתקנה הרבנות הראשית לישראל. הוא ממקם אותה ממש אחרי ההפטרה, כמו שהרבנות הראשית תקנה, אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלה, בערב מדינת ישראל, מקבל את הנוסח כפי שהוא, הוא לא מחבר נוסח משלו, הוא ממש מאמץ את הנוסח של הרבנות הראשית, מכניס אותו לסידור שלו. אלה בעצם שני הסידורים הראשונים שנתפסו בארץ ישראל לאחר קום המדינה. במקביל כמובן היו רבנים תימנים אחרים שנקטו בקווים מסורתיים יותר, שמרניים יותר, שמתנגדים גם למדינה. רק נציין, אוקיי, זה אני צריך גם לציין, סידור אחר שנתפס קצת יותר מאוחר, אנחנו גם נחזור אליו כשנדבר על הציר השני, של הרב יוסף צוברי. הוא היה בן גילו של הרב יוסף קפח, היה גם דמות מאוד מאוד מרכזית בקהילות התימניות פה, שגר בתל אביב. הוא חיבר ספר, סידור שנקרא הכנסת הגדולה, שבעצם מחזיק את הנוסח השמי. הרב צוברי התפלל בתימן בנוסח שקרוב יותר לנוסח הספרדים, עם הגוונים המיוחדים לנוסח התימני, והוא בחר להוציא מחדש את הנוסח הזה בסידור מסודר פה בארץ ישראל, לטובת הקהילות שעדיין החזיקו בנוסח השמי. אז סידורים בלדים לא היו חסרים, היו סידורים של הרב שלום יצחק הלוי ושל הרב קפח, אבל סידור ערוך בנוסח השמי עדיין לא היה קיים, הוא היה הראשון שהוציא אותו, וגם הוא בסידור שלו כלל את תפילת אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. צור ישראל וגואלו, שלושה רבנים מאוד חשובים, דמויות מאוד עיקריות פה ביישוב היהודי
התימני בארץ ישראל, בקהילות התימניות בארץ ישראל, שכוללות תפילה לשלום המדינה. במקביל, או לא במקביל, אלא כמה שנים יותר מאוחר, יצאו גם סידורים אחרים שנקטו קצת קו אחר. למשל, הסידור אולי הנפוץ ביותר כיום בבתי הכנסת תימניים, תקלל תורת אבות, שערך הרב נתנאל אלשיך, בנו של הרב יחיא אלשיך, הרב התימני המפורסם שהשתתף בחידון התנ"ך. הרב יחיא אלשיך עצמו היה, לא התנגד בכלל למדינה, אדרבה, היה השתתף בחידון התנ"ך, וגם רכש כבוד רב לבן גוריון ולחבריו, אבל הבן שלו נקט איזשהו קו אחר, אפשר לראות את זה אפילו גם לתודות שהוא נותן בסוף, להודות ולברך לכל המסייעים, ובפרט קהילת קודש חסידי סאטמר, שמרים צור וחמש, אשר מזילים מהונם ועונם לליבוי הגחלת אשר מתלווה לאור הגדול. אני לא צריך להרחיב מה הדבר הזה אומר ואיך הדבר הזה בא לידי ביטוי בסידור. כמובן שום אזכור למדינת ישראל, למוסדותיה, שום ברכה לא למדינה ולא לחיילים, ממש קו הפוך ממה שנקטו רבני תימן בדור הראשון לעלייה. מכאן לציר השני שאני רוצה לדבר עליו, והציר השני הוא נע בין וזה מתקשר למה שאמרנו, למה שדיברנו עליו בפתיחה, בין הנוסח הקדום שהיה בתימן, בין הנוסחים המאוחרים שחדרו אליו במהלך השנים. כשאני מדבר על הנוסח הקדום, אני בעצם מדבר בגדול על נוסח הרמב"ם, עם אימוץ מה שכוללים סידורים תימנים קדומים, שמצויים בכתבי יד, כמובן, עוד לפני המצאת הדפוס ועוד לפני חדירת הסידורים הספרדיים במאה ה-17 וה-18 לתימן. היו סידורים שהיו מצויים בכתבי יד, היו מצויים בידיים פרטיות. ואם אתם זוכרים, כשדיברנו על הנוסח הדרדאי, הנוסח של תנועת דור דעה שייסד הרב יחיא גפר, אחד הדברים היה גם לקבוע מנהגים בנוסח התפילה, שחוזרים אחורה למנהג התימני הקדום, לנוסח הרמב"ם ולמנהג התימני הקדומים, לכתבי היד הקדומים של הסידורים בתימן. גם כאן אפשר לדבר על איזושהי קשת. כלומר, הציר הזה שבין הנוסח הקדום ובין הנוסחים המאוחרים, הוא כולל כמובן משרעת של נוסחים, אפשר לשלב בין שני הכתבים האלה ביחסים שונים. כותב אחד הוא סידור שיצא פה בשנת תשמ"ט, שנקרא תפילת אבות ראשונים. בהקדמה, מי שערך את הסידור זה מרדכי יצהרי, שחי איתנו גם היום בראש העין. בהקדמה הוא מספר על איזשהו כתב יד תימני קדום משנת 1000 בערך שהגיע לידיו, שכולל את הנוסח התימני כפי שהוא היה מקובל בימים האלה, בימים ההם עוד לפני לידתו של הרמב"ם. הנוסח הזה כולל גם כל מיני דברים שאנחנו מכירים, או כל מיני פרטים שאנחנו מכירים בתפילות מנוסח ארץ ישראל המוקדם, בהחלט מרתק, והתוצאה היא סידור שהוא בעצם לא נהגו בו אף אחד, אפילו תנועת דור דעה בתימן, שחזרה לנוסח הרמב"ם, לא הכירו חלק מן התפילות שהובאו בסידור הזה. מעניין שהכנתי את המצגת הזאת, לקחתי את התמונה הזאת מתוך אותה אוצר או חוכמה, הסידור הזה סרוק ונמצא שם, ומי שהוסיף שם בכתב יד, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, שכתוב כאן כך, התקלל המדויק על פי כתבי יד עתיקים, ובסוגריים, ועל פי הנחיות כנסת הרבנים של התנועה הרפורמית. אז כמובן שהדבר הזה לא היה ולא נברא, אף מישהו, כן, אף רב או אף רבן מכנסת הרבנים של התנועה הרפורמית לא התערב בעריכת הסידור, אבל כנראה אנשים שלא מצא חן ביניהם הפרסום של סידור שכולל כל מיני קטעים עתיקים ושימוש בכתבי יד של נוסחים שעבדו מן העולם, כן, ישר הוא מתויג בתור משהו שקשור לתנועה הרפורמית. באמת לא יאמן. כן. אני רוצה, סליחה, לומר שיש לנו עוד איזה 2 דקות, בסדר? אז לקראת סיום. תודה. אני ממש אחתור לסיום. בקצה השני של הציר הזה, דיברנו על סידור כנסת הגדולה שבאמת צמוד לנוסח השמי, לפני שהוא ערך את הסידור של ביתר תשנ"ג, היו לו גם טיוטה. הוא לקח סידורים,
הרב צוברי, ופשוט העיר עליהם בכתיבת ידו לפני שהוא הגיש אותם לדפוס. אחד הדברים המעניינים שהוא עשה, את הכתובה הזאת קיבלתי מתלמידו המובהק אדם בן נון, חבר טוב שלי. אחד הדברים המעניינים שהוא עשה, שבכל מקום שנזכר שם השם, הוא לקח סידורים פשוט וגזר והוסיף וכתב קטעים, הוא מה שנקרא קדר, חתך מתוך הסידור את מה שנכתב לאחריו. אם אתם יכולים לנחש במה מדובר, מדובר כמובן על כתיבת שם השם במשולב, יוד, כן? שם הוויה עם שם אדנות. אף על פי שהוא מדבר, אף על פי שהוא עורך סידור שצמוד לנוסח הספרדים, שכמובן יש בו יסודות קבליים לא מעטים, ואחד מהם הוא כמובן כתיבת שם השם בדבר הזה, מהדבר הזה הוא הסתייג. כלומר, יש את זה משהו אולי בטבע התימני שמסתייג למנהגים קבליים, אף על פי שהוא מאמץ בגדול את הנוסח המקובל. הדבר האחרון שרציתי לדבר עליו, אני ממש אעשה את זה בדקה, זה הנוסח של הרב כפח בסידורו. דיברנו על הרב כפח והסידור של הרב כפח והציונות. הרב כפח אחרי סידור שיבת ציון, יותר מאוחר בשנות ה-90, הוא ערך סידור שבעצם במהדורה חדשה, קרא לסידור שלו שיח ירושלים, שמבוסס על סידור שיבת ציון, אבל נורא מודפס כמיטב האמצעים המודרניים שהיו מקובלים לפני 30 שנה, והוא משמש כיום, עד היום את תלמידיו. והרב כפח, כידוע לכם, הוא נכדו של הרב יחיא כפח, והוא הסתייג ברמה מסוימת מן הקבלה, אפשר לחלוק על באיזו מידה, אבל הוא לא יכול היה לעקור את נוסח מעריץ. נוסח מעריץ שכלל שינויים בנוסח הרמב"ם מצד אחד, וגם תוספות מן הסידורים הספרדיים, שכללו מוטיבים קבליים, כמו למשל קבלת שבת, את זה הוא לא יכול היה לעקור מתוך הסידורים שהוא ערך, הייתה לו הסתייגות מזה. הדרך שלו להעיר על כך, שהדברים האלה לא לשביעות רצונו, ואילו היה יכול, הוא היה יכול אולי להוציא סידור שבאמת צמוד לנוסח הרמב"ם מתחילתו ועד סופו, ולהעיר הערות שהן הערות שנראות כמו תיאוריות. ברמב"ם, הנה כמו למשל פה בהערה הזאת, ברמב"ם ובדיקה לעתיקים, בסידורים עתיקים, נוסח הברכה הוא כך וכך. או למשל בהשם אלוהיכם אמת, בסידורי הרמב"ם לא כתוב שהוא חוזר השם אלוהיכם אמת אחרי שהציבור מסיים את קריאת שמע. הכתיבה של הערות היא תיאורית, כן? כך כתוב ברמב"ם או כך כתוב בסידורים העתיקים שיש בידי. השאלה היא כמה מן הדברים האלה הוא נהג גם למעשה. ופה מחקרון קטן שלי, שברר מה קורה בבית הכנסת, מה קרה בבית הכנסת מה קרה בבית הכנסת של תלמידיו, אלו מן הסידורים או אלו מן ההערות שלו אומצו למעשה במהלך התפילה, ואלו מן ההערות האלה נשארו בצד רק בתור הערות תיאורטיות, כשלמעשה הם נוהגים כמו נוסח מעריץ, אז הדבר הזה אולי יחכה לזמן אחר. רציתי לסיים איזשהו סיפור נחמד על הרב כפח, כשאנחנו מדברים על אידיאולוגיה, אבל אין לי זמן, אז אנחנו נעצור כאן. זה היה מרתק, ואני מקווה שתהיה הזדמנות בכל זאת לשמוע את החידושים. זה באמת סיפור נחמד על סידורים וערכים ואידיאולוגיה. זה יישאר זמן בסוף. אז נבקש מראובן אחר כך, אחרי דבריו אם יהיה זמן. אז תודה רבה. אז אני רוצה להזמין באמת את חתן השמחה, דוקטור ראובן גפני, שהוא חבר סגל בכיר במחלקה ללימודי ארץ ישראל במכללת כנרת. הוא חוקר מזה שנים ארוכות את עולם בית הכנסת והתפילה בארץ ישראל בעת החדשה, והוא מתמקד במגע בין הדת והליטורגיה היהודית לבין תרבות ולאומיות עברית. והספר לכרוך את התפילה הוא בעצם ספר המשך לספר הראשון פותח סידור, שגם הוא ראה אור בהוצאת תבונות בשנת 2022, וכל אחד מהספרים האלה כולל את הסיפורים של כ-70 סידורים ועוד דברים נוספים. אז אני אתן את הכבוד לסופר, לעורך, את דוקטור ראובן גפני, בבקשה. קודם כל, הכבוד כולו שלי. כבוד לעסוק בתפילה, ולא רק כבוד, אלא גם זכות לעסוק בתפילה, ובהחלט זכות גם להיעזר בכל כך הרבה אנשים. לפני שאני אתחיל לדבר על הדברים שאני רציתי לומר, שזה התפילה לשלום הנשיא, שהאמת היא שלא ידעתי, אבל דורון כבר זרק לי פה איזה ככה טיזר קטן, מתוך הנוסח הראשון שהוא הראה, של התפילה לשלום המלכות סלש המדינה. לפני שנדבר על זה, קודם כל אני רוצה כן להגיד תודה למי שהגיע לכאן,
בין למאזינים, שאני מקווה שלומדים כמוני הרבה מאוד דברים חדשים שלא ידענו, ובין למי שנמצא כאן ואני צריך להגיד לו תודה, כמו למשל, טוב, האמת שאני לא יודע אם עכשיו עדיין אורי ספראי מהוצאת תבונות נמצא כאן, אבל הוא בוודאי ראוי לתודה על הליווי של הפרויקט הזה של שני הכרכים, ובכלל, אנשי מכללת הרצוג והוצאת תבונות, מוסדות שקרובים לליבי, הייתי 10 שנים עבדתי עם מכללת הרצוג כמרצה, וכמה שנים מנהל ההוצאה כבר מזמן לא, אבל בהחלט כיף גדול לשתף איתכם פעולה, ותודה לנעמי שבאה אלינו כל הדרך, דרך הסיבים האופטיים מפילדלפיה, היא מיד מתחילה את היום שלה עוד מעט, אז בניגוד אלינו. יש הרבה מאוד דברים שאפשר להגיד לפני שאני מתחיל על ההרצאות הקודמות, אני רק אומר דבר אחד, ברשותכם, משפט אחד על סידור אביחי, שתוך כדי ההרצאה של פרופסור שינן חיפשתי איפה העותק שלי, ואני בוש לומר, לא מצאתי בינתיים, אולי לפני פסח מישהו הזיז לי, אבל בכל אופן, אני חושב שאחת הבעיות הקשות עם סידורי היכרות, זאת אומרת, סידורים שמיועדים לא רק להעמיק את העיון של המתפלל הרגיל, אלא גם להכיר למתפלל שאינו רגיל את עולם בית הכנסת, הוא שנקודות המוצא של מי שאינו מכיר משתנות מאוד מדור לדור, ואז מה שחשבנו שהאדם הסביר מכיר או לא מכיר ב-1998 הוא לא מה שקורה היום. זה הגורל של סידורים כאלה שהם כל כך טובים לשעתם, אבל מרביתם לא שורדים. יש לי ככה סדרה בבית של סידורי היכרות שהם באמת פנטסטיים. אני חושב שסידור אביחי, אני אומר את זה לא כדי להתחנף, אלא כי זה כך. הוא המהודק והמרשים מכולם, אבל הוא אחד מתוך סדרה, וקשה מאוד לשרוד המון שנים איתם, אז אם תחליטו להדפיס את זה עוד פעם, זה יהיה נחמד, אבל צריך יהיה לחשוב מה נקודות המוצא שלנו, אבל זו סתם הערה שלי. אם נדפיס, בוודאי זה בעדכונים, אבל אני לא חושב שכך נעשה. אז תודה על המחמאה ועל הביקורת המשותפת. תודה. לא, אבל לא, חס וחלילה לא ביקורת. ביקורת אם תהיה אני אכתוב. אבל בכל אופן, אז תודה לכל מי שהגיע ולכל מי שדיבר לפניי, ותודה לכל מי שעזר לי בדרך. מי שעזר לי בדרך זה בראש ובראשונה בני המשפחה שלי, שכבר בטח לא מסוגלים לשמוע יותר את המילה סידור או תפילה או גופן או התפילה לשלום המדינה, אבל גם המון אנשים שעוזרים, כמו דורון וכמו פרופסור שינן, שבהחלט מדי פעם אני נועץ בהם על איזשהו פרט אחד או שניים, 70 סיפורים של הספר הזה, שאפשר לקנות אותו כמובן באתר של הוצאת תבונות. 70 סיפורים זה אומר שהתייעצתי לפחות 70 פעמים, ובדרך כלל יותר מפעם אחת. אז המון תודה לכל מי שליווה, כי ספר זה תמיד תוצר משותף. אז אני רוצה לנצל את ההזדמנות לספר סיפור שיש לו כמה נגיעות בספר, אבל טרם סופר בצורה סדורה. יש מאמר אחד של יואל רפל, חברי ומורי יואל רפל, שכתב את זה בעיתון הצופה, זכרו לברכה, לפני 30 שנה, אבל אני מנסה עכשיו להרחיב קצת היריעה, וזה הסיפור של התפילה לשלום הנשיא, ובשביל זה אני אשתף את המסך. רק שנייה. אוקיי, נעמי, סמני לי שרואים? מצוין. אז היווצרותה והעלמה של התפילה לשלום הנשיא. אז כדאי לומר, בראשית שנות המדינה היו כמה וכמה תפילות ממלכתיות מוקדמות שבאו לבטא את התקומה ואת הגאולה ואת הממלכה החדשה. חלקן נשארו איתנו, בעיקר התפילה לשלום המדינה על נוסחיה המוקדמים, התפילה לשלום חיילי צה"ל, אבל היו גם תפילות אחרות שנזנחו. למשל התפילה לשלום הנשיא, שבה אנחנו נעסוק, למשל, התפילה לשלום הרמטכ"ל ואלופי צה"ל, שאותה אנחנו רק נזכיר, אבל כמעט לא התקבלה באמת. תפילה לשלום העולם, תכף אראה לכם על מה מדובר. תפילת הנוטעים, שהתגלגלה לוורסיות אחרות לחלוטין היום בט"ו בשבט, אבל רחוקה מאוד מהוורסיה המקורית, שכלולה דווקא בספר לכרוך את התפילה, אתם מוזמנים, ועוד ועוד. למשל, הנה התפילה לשלום העולם, שנתחברה בעידודו של משרד הדתות, כנראה שזך, שמואל זלמן כהנא, מנכ"ל המשרד, שייעד את התפילה הזאת להיאמר דווקא בחג הסוכות, שהוא החג של כל העולם, שבו מקריבים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם וכן הלאה, והיא הייתה אמורה להיאמר בהר ציון, ונדפסה בסידורים בשנות ה-50 וה-60, וככלות הזמן נשכחה כמעט לחלוטין. אבל אני רוצה לספר היום רק על אחת מהם. פירטתי שיש עוד תפילות, כדי שנראה שזה לא פנומן אחד, אלא זה חלק עם מערכת שצריכים עדיין לספר אותה בצורה טובה יותר. מי שקצת התחיל בזה יחד איתי זה דוקטור שמעון פוגל, חברי, ושאני לומד ממנו המון, שלצערי לא נמצא פה היום, אבל באמת שהוא יודע המון. אז כמובן שהתפילה לשלום הנשיא
היא בעצם, אפשר לומר, שהיא מבוססת על הקביעה המאוד מוכרת, רבי חנינא סגן הכהנים אומר, הווי מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים ולאום, ממסכת אבות, ואנחנו יודעים שיהודים לאורך הדורות מתפללים תפילה לשלום המלכות. בין אם זה תפילה לשלום הקיסר וילהלם השני, הקיסר הגרמני, ואשתו אוגוסטה ויקטוריה, אחד הסידורים הראשונים, שעוד אפילו לא ידעתי שאני אוהב סידורים. ידעתי שאני אוהב בתי כנסת, אבל לא ידעתי שאני אוהב סידורים. כשהייתי קטן ממש, שנתנה לי במתנה סבתא שלי, אמא שלי, היה סידור שבו ראיתי בפעם הראשונה את התפילה הזאת, וילהלם ואוגוסטה ויקטוריה, וזה נשמע לי מאוד מאוד מוזר, לא ידעתי כמה הדבר הזה הוא נפוץ, אבל באמת הייתי ילד. יש אגב תפילות יותר, זה מתוך סידור רדלהיים כמובן, אבל יש תפילות לשלום העולם קצת יותר מפתיעות, אם למשל נחשוב על התפילה שנאמרה כאן, אתם רואים מה שכתבתי לכם פה, התפילה שאמרו יהודי גרמניה לשלום המלכות הנאצית. לא פחות ולא יותר, כולל הדפסה בסידורים בשנת 1938-39, טוב, זה לא באמת תפילה לשלום המלכות הנאצית, חס וחלילה חס ושלום, זו תפילה לשלום גרמניה. יהי נא חסדך עם ארץ מולדתנו, ארץ גרמניה, וכולי וכולי וכולי. לא נאמר פה שום דבר שצריך להחליף את השלטון, אולי מרוב פחד, אבל זה אומר שבכל מקום באמת כמעט, או ודאי בעולם האשכנזי, מידת מה גם בעולם, שאיננו האשכנזי, נוהגים את התפילה לשלום המלכות. אז ממילא ברור שגם בארץ ישראל כך לפחות יעשה ניסיון לעשות. והניסיון הראשון לעשות תפילה לשלום המלך, לא סתם שלום המלכות המדינה, המלך, הוא הניסיון הזה שפורסם בעיתון כל תורה, ירחון רבני מרכזי, בסוף חשוון תש"י, נובמבר 1949, אוקיי? וזה בעצם הודעה שלרגל, אנחנו לא נקרא את זה מכאן כי קשה קצת לקרוא את זה, שלרגל יום הנשיא שהוכרז אז ביוזמתו של דוד בן גוריון, שרצה להבהיר לחיים ויצמן שהוא רק נשיא ולא שום דבר אחר, אז הוא ייסד את יום הנשיא ביום ההולדת ה-75 של חיים ויצמן, לכבוד זה חוברה תפילה על ידי הרבנות הראשית, עוד לא הצלחת לגלות מי המחבר של התפילה לשלום הנשיא, אבל חוברה תפילה שפורסמה תחילה בעיתון כל תורה, חולקה לבתי כנסת גדולים וקטנים, והנה ככה הנוסח שלה, נוסח שמודפס אפילו עד היום בסידור השניים, צור ישראל, זה בערך מאמצע העמוד שאתם רואים כאן. צור ישראל פודהו ומצילהו, ישעו וגואלו, המתנשא לכל לראש, הוא יברך וישמור וינצור ויגדל וינשא מעלה מעלה. ינשא מעלה מעלה, מזכיר את מה שדורון הראה לנו, את הנוסח של הרב התימני שעכשיו אני ברח לי השם שלו. הרב הלוי, סליחה, כמובן, הרב הלוי, ומעניין אותי מי לקח ממי, נעזוב את זה כרגע. בהימלא לו יובל וחצי שנים לחיים ברוכי מעש, ביצירה ומאותרים נזר ישועה לעמו וארצו, מושיע ישראל ובוני ירושלים יוסיף לו ולביתו שנות חיים עוז ועוצמה, בימיו ובימינו תפרח ותיכונן מדינת ישראל במלוא בניינה וההדרה בקיבוץ כל בניה לתוכה בשמחה, ועינה ועינינו תחזינה בבוא לציון גואל, ובית השם נכון יהיה בהר מרום השם במהרה בימינו, אמן. זה הנוסח, והנוסח הזה אכן נאמר בכל מיני בתי כנסת, נאמר בכל מיני מקומות, אתם רואים, כולל בהר ציון, הר ציון האתר הממלכתי דתי לאומי, או יותר נכון בעיקר ממלכתי לאומי וגם קצת דתי של משרד הדתות באותם שנים שבין 48 ל-67 שאין כותל ואין קבר רחל ואין מערת המכפלה, אז צריכים להמציא מקומות קדושים חליפיים. אז הנה אתם רואים, לקראת יום הולדת הנשיא תתקיים היום בשעה 1 תפילה לשלום הנשיא בבית הכנסת של קבר דוד, ובכתבה מצד ימין אנחנו רואים שהיא תיכתב על קלף מיוחד, והעתקים של הקלף יימסרו לבתי הכנסת הגדולים. אוקיי, אז התפילה הזו נאמרה. חשוב לומר שזה לא הנוסח היחיד, כי בו זמנית, ממש באותם ימים, יושב הרב עוזיאל בלשכה שלו, הרב עוזיאל הוא הרב הספרדי הראשי, כבר בשנותיו האחרונות, והוא כדרכו כותב תפילות. כל מי שלא יודע, שיפתח את הספרים שלו, שערכו עבד לכתבי הרב עוזיאל, עזרא ברנע ואחרים טובים, עושים את זה עד היום, בספרי מכמני עוזיאל ומשפטי עוזיאל ודברים האחרים, והוא כותב תפילה מאוד ארוכה, ואם תרשו לי גם קצת פחות קולעת, קצת יותר מסורבלת, והתפילה הזו בעצם אין לה שום הד. הדבר היחיד שמעניין לומר לגביה הוא שזה אומר שזה לא איזושהי יוזמה אחת של מישהו אחד שכתב ואמר בוא ננסה, אלא הנה אנחנו רואים פה שתי תפילות שונות באותה שנה עצמה, אחת ספרדית, אחת אשכנזי, לאותו אירוע, יום ההולדת ה-75 של חיים ויצמן, ואנחנו מיד נשאל האם זו תפילה לשלום הנשיא או תפילה לשלום חיים ויצמן. זה לא כל כך ברור. אוקיי? עכשיו גם זה לא הנוסח היחיד. כי זמן קצר לאחר מכן, בכמה חודשים לאחר מכן, בבית הכנסת הגדול של תל אביב, כן, אנחנו אומרים לקראת חגי העצמאות תש"י, שימו לב, מתפרסמת תפילה לשלום הנשיא בנוסח אחר. לא סתם נוסח אחר, הנוסח הגלותי ממש.
הנותן תשועה למלכים, וממשלה לנסיכים, מלכותו מלכות כל עולמים, הפוצע דבר, וכן הלאה וכן הלאה, וירומם וינשא למעלה את אדוננו נשיא מדינת ישראל, רב חיים ברב אויזר. אני תמיד אוהב איך כל חיים נהיה רב חיים, וכל אויזר נהיה רב אויזר. אני תמיד אומר שסבא שלי היה רב, לפחות מצד אחד, כי הצד השני היה, סבא שלי היה חבר. מי שמבין מה זה חבר יודע שחבר מנצח רב, אבל נשים את זה כרגע בצד. בכל אופן אנחנו רואים שיש פה נוסח שלישי. עכשיו, יש שני נוסחים חדשים, הנוסח שהרבנות פרסמה בעיתון כל תורה ואחרי זה הפיצה, הנוסח שהרב עוזיאל כתב לעצמו ולא הצליח להפיץ, והנוסח הזה שהוא בעצם איזושהי חזרה לאחור אל נוסחים שאנחנו כבר מכירים מזמן, וזה קצת מפתיע שחוזרים אליו אחרי שכבר יש אופציה לנוסח אחר, ואחרי שהתפילה לשלום המדינה למשל כבר קיימת, אז למה פתאום לחזור לנוסח של הנותן תשועה למלכים? מיד ננסה לענות על זה ברמה הרגשית, אם לא ברמה ההיסטורית, או אם לא ברמה ההיסטורית הוודאית. רק נאמר שהיה גם נוסח רביעי. הנוסח הרביעי הוא התפילה שכתב הרב גורן בסדרו לחיילי צה"ל, המחזור לחיילי צה"ל בחגי תשרי תש"י, וכאן אתם רואים זה מי שברך מאוד מאוד קצר, מי שברך אבותינו הרב יצחק יעקב, יברך את מעלת כבוד רב חיים ורב אויזר ויצמן נשיא מדינת ישראל, השר רבי דוד בן רבי אביגדור בן גוריון ראש ממשלת ישראל ושר הביטחון, כל שרי הממשלה רבי יעקב אברהם צבי דורי ראש המטה הכללי, כל חבר מפקדיו וכל חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו, וכן הלאה. עוד אין תפילה לשלום חיילי צה"ל. תפילה לשלום חיילי צה"ל תגיע בצורתה שאנחנו מכירים במלחמת סיני על ידי הרב גורן, אבל הוא כבר מתחיל לשחק עם זה, ואנחנו רואים פה כל מיני נוסחים. עכשיו נשאל כמה שאלות. האם זו תפילה לשלום הנשיא או תפילה לשלום ויצמן? והתשובה היא במידה רבה שזו תפילה לשלום הנשיא שנכתבה לכבוד חיים ויצמן ובדמותו. מה הכוונתי? ראשית היא חוברה, או לפחות שתי הוורסיות הראשונות מתוך הארבע, חוברו לכבוד יום ההולדת ה-75 של הנשיא. זו הייתה המטרה. אבל זה מעבר לזה. אנחנו שואלים את עצמנו למה במנהסת הגדול של תל אביב כותבים או משתמשים מהנותן תשועה למלכים. שאלתי את זה את פרופסור מוטי גולני שכתב את הביוגרפיה המלאה על חיים ויצמן, והוא אומר לי, זאת שאלה של מי שלא זוכר, ככה הוא הטיף לי והוא צודק, של מי שלא זוכר שחיים ויצמן כונה כבר בשנות ה-20 וה-30 מלך היהודים, על ידי יהודים בהרבה מאוד מקומות בעולם. זאת אומרת, יהודים עוד 20 שנה לפני שהתפילות האלה נישאות, כבר חושבים על ויצמן כסוג של מלך, כי הוא זה שמניע את גלגלי ההיסטוריה. נכון, בן גוריון נמצא בארץ, אבל ויצמן נמצא בחול. בן גוריון מסדר את הסוכנות פה, את ההגנה, ויצמן מסדר את הצהרת בלפור. הוא המלך האמיתי. ולכן, מאוד מאוד טבעי, אם זה מלך שהוא כבר 30 שנה אחורה, שנתפלל את התפילה שהיינו מתפללים, או היינו חושבים עליו כבר בשנות ה-20 וה-30, וזאת תפילת הנותן תשועה למלכים, שאם היינו אומרים תפילה כזאת בשנות ה-20 וה-30, זה היה תפילה בנוסח הזה. אז זה לא סתם תפילה לשלום הנשיא, זה תפילה לשלום הנשיא שאנחנו מאוד אוהבים. עכשיו, גם השאלה השנייה קשורה לזה. מדוע אנחנו מוצאים תפילות לשלום חיים ויצמן, ולא מוצאים תפילה לשלום ראש הממשלה? המקום היחיד שמוזכר ראש הממשלה, זה בתפילה של הרב גורן, יחד עם השרים ועם הרמטכ"ל ועם האלופים. למה אין תפילה לראש הממשלה? הרי אני ואתם יודעים שהתפקיד היותר משמעותי במדינת ישראל הוא תפקיד של ראש הממשלה, לא תפקיד של הנשיא. אז למה זה כך? וכאן צריך לומר שתי תשובות. עד 3 תשובות. ראשית, שהתפילה לשלום הנשיא חוברה לכבוד אירוע שנחוג, והאירוע שנחוג היה יום הולדת 75 של הנשיא. לא היה אירוע כזה לכבוד בן גוריון, אז ממילא לא חוברה תפילה. אוקיי, אבל זה מעבר לכך. אין שום ספק שיהודים בבתי הכנסת במדינת ישראל בראשיתה היו יותר אמפתיים כלפי ויצמן מאשר כלפי בן גוריון. לא שלא העריצו את בן גוריון, העריכו, אין שום ספק. אבל אם אתם שואלים את עצמכם, מי נתפס כיותר קרוב לעולם בית הכנסת? אין שום ספק שוויצמן היה כזה. ויצמן נהג ליהנות להיזכר בימיו כצעיר בישיבה. מדי פעם עובר ליידיש מול קהל. מספר בדיחות של עיירה, מספר הבדיחה והחידוד. כל הדברים היהודיים האלה, שבן גוריון לא שלא יכל לעשות אותם, לא רצה לעשות אותם. וכשבן גוריון נמצא בט"ו בשבט תש"ט, נדמה לי, תש"י, בירושלים, לרגל הגעת הכנסת לירושלים הפעם הראשונה, ואחרי זה הרב בר אילן ככה מבקש ממנו שיכבד את בית הכנסת ישורון לתפילה חגיגית לכבוד הכנסת, הוא כותב ביומן שלו, זו לי הפעם הראשונה שאני נמצא בבית כנסת בשעת תפילה, בארץ ישראל. יותר מ-40 שנה שהוא בארץ, אף פעם לא נכנס לבית כנסת בשעת תפילה. עכשיו, זו לא ביקורת על בן גוריון, זאת הגדרה. ויצמן יותר מחובר לעולם בית הכנסת, ולכן יותר קל להתפלל לו, ככה לשלומו. בן גוריון לא, אבל יש עוד משהו.
אנחנו צריכים לזכור שבנקודת הזמן הזו, הרבה מאוד מאזרחי ישראל אין להם מושג מה הסמכויות של הנשיא ומה הסמכויות של ראש הממשלה. שמתם לב שבאחת התפילות, נדמה לי של הרב גורן, כתוב שם, ואת השר דוד בן גוריון. לא כתוב ראש הממשלה, עוד לא ברור מה כל תפקיד. אני אגיד לכם, למי היה הכי לא ברור? לחיים ויצמן בעצמו. חיים ויצמן בעצמו היה משוכנע שהוא מנהל את המדינה. וכשקמה המדינה, הוא במקרה, כשהוכרז על הקמת המדינה, והוא נמצא בחוץ לארץ, בארצות הברית, הוא מוזמן כדי לקבל את ברכותיהם הרשמיות של שליטי ארצות הברית בכמה רמות, משום שהם מניחים שהוא יהיה הנשיא, כמו שבארצות הברית יש את הנשיא, אז הוא יהיה הנשיא בישראל. זאת אומרת, התפילה היא לשלום הנשיא א', כי היא לכבוד אירוע מסוים, ב', כי אנחנו אוהבים את ויצמן וכיף לנו ככה להתחבר אליו, וג', משום שיש הרבה אנשים שעדיין חושבים שהנשיא יותר משמעותי מראש הממשלה. יש בן אדם אחד שלא חושב כך, ומי שלא חושב כך זה דוד בן גוריון. אבל דוד בן גוריון לא חיבר תפילה אחרת, אז אין תפילה שהוא כנגד התפילה לשלום הנשיא, אבל זה באמת סאגה מאוד מאוד מעניינת. עכשיו, מה קורה אחרי ויצמן? אם באמת הכל תלוי בחיים ויצמן, אז מה שקורה אחרי ויצמן, ויצמן נפטר ב-51, ובאמת היה נשיא חלש מאוד באופן יחסי, יותר ייצוגי מאשר כל דבר אחר, אבל הוטב מזלו של חיים ויצמן שהחליף אותו גם נשיא מאוד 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 אהוב ואהוד, שזה יצחק בן צבי, ובגלל האהבה והאהדה שיצחק בן צבי זוכה לה, באמת גם הוא זוכה להרבה מאוד הדפסות של התפילה לשלום הנשיא, והרבה אזכורים בעיתונות. בואו נקרא רק את הטקסט כאן מצד שמאל למעלה. תפילה לשלום הנשיא, בקשר ליום הולדתו של נשיא המדינה, נערכה אתמול בבוקר בחדר הנשיא על הר ציון, התפילה המסורתית, זה חדר שנמצא עד היום שם על המרפסת של הר ציון, מעל קבר דוד. כן קראו את קריאת היום בספר התורה, טוב, זה כרגע פחות משנה, אבל זה דבר שקורה בגלל שבן צבי מאוד אהוב, הנה זה חדר הנשיא, איפה שהאנשים האלה נכנסים, וכדאי לומר עוד משהו לגבי בן צבי, כדאי לומר שבן צבי מאוד אהב בתי כנסת ומאוד אהב להתפלל, נכון שהוא לא היה מה שאנחנו היינו מכנים היום שומר תורה ומצוות בנוסח האורתודוקסי, בסדר, אני מניח שהוא לא היה, אני יודע שהוא לא היה, אבל אני יודע שהוא מאוד אהב לבקר בבתי כנסת, כי הוא כותב על זה הרבה, ואשתו כותבת על זה, רעייתו, רחל ינאית בן צבי, אפילו כתבתי פעם מאמרון קטן על נשיא בבית הכנסת, על החוויות שלו כמבקר בתי כנסת בירושלים. אז העולם הזה מאוד טבעי לו, ולכן גם אולי התפילה לכבודו היא מאוד מאוד טבעית. עכשיו, זה קורה גם בארץ, וזה קורה גם בחו"ל. מצד שמאל אתם רואים תפילה בתוניס, שהיא תפילה לשלום הנשיא. אני חושב שהיא כבר לשלום בן צבי, נכון? או שאני... וואלה, נדמה לי שזו כבר תפילה לשלום בן צבי, אם אני זוכר נכון. כמובן, מאוסף הספרייה הלאומית, אתם גם רואים את החותמת למעלה, אני לא מכחד. ואגב, בן צבי מקבל גם, זה נמצא באוספיו של יצחק בן צבי, מקבל כל מיני תפילות כתובות, שזו למשל הייתה תפילה כתובה, שהייתה תלויה על הקיר בצריף שלו. כמו חיים ויצמן, הדמות שלו היא דמות של נשיא מאוד מאוד אהוב, ולכן תפילות נמשכות אליו. תפילות נמשכות עליו בנוסחים שונים של עדות שונות, בגלל שהוא בדיוק היה בן אדם שעסק בכל הדברים האלה. עכשיו, הנה אתם רואים, באיחוד בתי הכנסת, עם היבחרו מחדש של הנשיא יצחק בן צבי כנשיא המדינה לתורו השני, פונה הנהלה איחוד בתי הכנסת בתל אביב יפו לכל גבאי בתי הכנסת בתל אביב, לברך בשבת זו נשיא המדינה ממשבח המיוחד הנשיא, ולהתפלל תפילה לשלום המדינה. זה אומר שגבאי בתי הכנסת בשנת 57-8, זאת בערך השנה, יש להם את הנוסח של התפילה לשלום הנשיא, אם אומרים להם תשתמשו בו, כנראה שהנוסח בידיהם, אז עדיין הוא לא נשכח. עכשיו, גם אחרי יצחק בן צבי הוא לא נשכח לחלוטין. בסידור תפארת ציון החדש, שבמקור נוצר לכבוד שנת העשור, אבל הודפס גם בשנות ה-60, אתם רואים בשנות ה-60 תפילה לשלום הוד מעלתו נשיא מדינת ישראל, וזה הנוסח הראשון שהרבנות כתבה לכבוד יום ההולדת ה-75 של ויצמן, והיא מברכת נשיא מדינת ישראל שניאור זלמן רבי יהודה לייב שזר. אוקיי? אז באותו נוסח עצמו, וזה ממשיך בעוד סידורים. זה ממשיך בסידור השלם, מהדורה מיוחדת של ישראל אותו תשכ"ז, גם פה הנשיא שזר מקבל את הברכה שלו. וזה גם בשנות ה-70 בסידור עם רי פי, סידור ספרדי ירושלמי מאוד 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 נחמד ומוצלח בעיניי, לצערי אין לי עותק שלו כרגע, וגם כי אני לא מורשה פה לאסוף יותר מדי סידורים, מסיבות טכניות שלא נרחיב בהם כרגע. בכל אופן אתם רואים כאן שלמרות שזה סידור שהוא ספרדי מזרחי, הנוסח הוא אותו נוסח, לא נוסח הנותן תשועה למלכים, שעדיין עד היום 2024 נוהג בחלק מהסידורים התימניים, אלא הנוסח המקורי של הרבנות, וזה קורה גם בסידור תפילת ירושלים. הנה דילגנו לשנות ה-80, אם אתם ירושלמים אתם ודאי זוכרים את החנות של לוגסי ברחוב יפו 117 ליד מחנה יהודה, אם אתם לא זוכרים אז אני לא יודע מה אתם כן זוכרים, חנות חמודה מאוד וסידור מוצלח מאוד עם אותיות מאירות עיניים כפשוטו, ושם גם כן התפילה לשלום הנשיא עדיין קיימת, אבל פה לפחות יש כבר
רגע, תשימו לב שגם כאן באמרי פי, וגם כאן בתפילת ירושלים לפחות, לא הדפיסו את שם הנשיא, בגלל שאולי הסידור ימשיך לשמש כשהנשיא כבר יהיה נשיא אחר. אז סתם, אני מזכיר, אם אתם רוצים אנקדוטה, אני יכול לומר לכם שתפילת ירושלים מודפס בערך 200 מטר, 300 מטר, מאיפה שגדל ובגר הנשיא אפרים קציר, שבדיוק אז בשנות ה-70 נהיה נשיא, אז אולי גם מתוך כבוד לקציר, אבל אני לא באמת בטוח. עכשיו, אלו לא המקומות האחרונים שתפילה לשלום הנשיא נזכרת. טוב, אז סליחה. כאן, דורון, אני חושב שאתה עדיין איתנו, יש פה את סידור תפילת שבטי ישראל, סיפור חמוד להפליא על ישראל קיסר שמוציא סידור בעודו מזכ"ל ההסתדרות, וכאן אנחנו רואים שעדיין הנותן תשועה למלכים עדיין נמצא, וגם כאן מוזכר הנשיא, לכן הבאתי את זה כאן, וינסה למעלה לנשיא, זאת אומרת, אמנם התפילה היא אותה תפילה ישנה של פעם, שגם בראשית שנות ה-50 התימנים נהגו בה, אבל המילה נשיא עדיין נמצאת בה, למרות שב-1992, כשהסידור הזה יוצא על ידי קיסר, כבר כולם יודעים שהנשיא הוא דמות פחות משמעותית מראש הממשלה, שאיננו מוזכר כאן. מוזכר כאן הנשיא והשרים, אוקיי? והנה שערי תפילה, ואנחנו פוגשים פה עוד פעם את דוקטור אביגדור שנען, לא פרופסור, אבל אתם רואים פה את השם שלו, בוועדה המייעצת של סידור שערי תפילה, וגם פה זה עדיין נמצא. אבל יש אנשים שלא היו מודעים לזה, למרות שאני ככה ניסיתי לתאר כאילו זה נשאר בנוף הסידורים עוד הרבה שנים, מסתבר שלא, כי ב-1969 במדור המכתבים למערכת לעיתון מעריב כותב אחד האנשים, אברהם ורטמן מירושלים, את הדברים הבאים: ברשותי סידור ותיק ובו תפילה לשלום הקיסר פרנץ יוזף ירום הודו, וכן סידור חדש ובו תפילה מיוחדת לשלום נשיא ארצות הברית ג'ון קנדי. אבל טרם ראיתי סידור שבו תפילה לשלום נשיא מדינת ישראל. זה ב-1969, 20 שנה אחרי התפילה לשלום הנשיא של ויצמן. אין זה גם סוד שמרבית בתי הכנסת, במיוחד של החרדים, אינם מכירים ביום העצמאות. טוב, זה משהו כבר אחר, אבל זה אומר שהוא לא מכיר תפילה לשלום הנשיא. עכשיו, האמת היא שהוא גם מערבב פה, הכותב, כי מה אתה משווה בין נשיא מדינת ישראל לבין קנדי? קנדי הוא באמת נשיא. אוקיי? קנדי הוא נשיא לכל דבר. הוא השולט. האמת שזה כבר לא קנדי ב-69, אז למה היא התפרסמה ב-69? שאלה טועה, כי הסידור אז, הוא מאז. אבל קנדי הוא נשיא ארצות הברית באמת, והנשיא בסוף שנות ה-60 שזר, הוא נשיא סמלי. אז מה העניין שמיטה להר סיני? זה חלק בדיוק מהבלבול. יש מי שניסה להסביר את העלמה של התפילה לשלום הנשיא בסיבה אחת, ואני מיד אחרי זה אסכם ואסיים. גבאים יש עמי הארץ שעושים משבח לחברי ממשלה ולנשיא המדינה, וזאת בזמן שרובם ככולם בועטים באמונה ובקדושת השבת. לא רחוק בכלל שבאותו רגע שעושים להם משבח בית הכנסת, הם מחללים את השבת הקדושה בידיים לצורך עצמם ולהנאתם. הם מרתיחים קפה ומבשלים אוכל, מסתפרים ומתגלחים, כיצד ייתכן לברכם בשבת קודש. טוב, עוד הזוי. מה אני יכול להגיד על זה? אני יכול להגיד כמה דברים, ואני ברשותכם אסיים את השיתוף, אם אני אצליח. אני באמת חושב קודם כל, כאמור, התפילה לשלום הנשיא היא פרק מתוך מערך שלם של תפילות ממלכתיות שהתחברו ורק בחלקן נזכרו. למה? צריך לגבי כל אחד מהם להסביר, תפילה לשלום העולם נעלמה, כי הר ציון נעלם. הר ציון נעלם, אז ישראל העתות נעלם, אז תפילה לשלום העולם שלו נעלמה. תפילת הנוטים נעלמה כי הייתה כל כך מורכבת. ראיתי קודם ישב כאן פרופסור אביעד הכהן, אם הוא עדיין כאן הוא יודע כמה תפילת הנוטים שקשורה למשפחה שלו מורכבת ועמוסה, אז כל תפילה יש את הסיבה שלה למה היא נעלמה. תפילה לשלום הנשיא ככל הנראה נעלמה, משום שהתפקיד של הנשיא הפך, הוא נותר תפקיד סמלי, ואני חס מלזלזל בעצם היכולת של נשיא לעשות טוב, והרבה טוב. ודאי בימינו כשפוליטיקאים אחרים לא מצליחים לעשות טוב, נשיא יש לו תפקיד, אבל אין ספק שככלות 50, 60, 70 שנה מסתבר שהתפקיד של הנשיא הוא פחות משמעותי, ואז התפילה גם נראית קצת משונה, וצריך אולי לומר עוד משהו מאוד פרוזאי. אנחנו מתפללים את תפילה לשלום המדינה, שכן נכנסה לסידור משנות ה-60 ואילך פורמלית, ובתפילה לשלום המדינה כתוב ראשיה, שריה ויועציה. אז ראשיה כולל גם את ראש הממשלה וגם את הנשיא, אז באמת לא צריך עוד תפילה נפרדת. ובכל זאת אני שב ואומר, ואתם לא חייבים לקבל, אבל זאת זכותי לחשוב כך, שהתפילה לשלום הנשיא, גם היווצרותה, גם נוסחיה וגם מעלמה, משקפת גם את היחס לנשיאים השונים. האהבה הגדולה לנשיאים הראשונים, ולאחר מכן איזה מין ריחוק מהנשיאים האחרים, וזה לא אומר שהם לא היו אהובים, היו נשיאים מאוד אהובים ומוערכים, אבל כל אחד בצורה אחרת, ואני חושב שאף אחד מהנשיאים לא נתפס עוד כמלך היהודים, כמו שוויצמן נתפס כמלך היהודים,
ואף אחד מהנשיאים לא זכה שיחגג לו יום נשיא לכבוד 75 שנה שלו, ושאני אסביר לכם מה זה יום הנשיא. יום הנשיא זה יום שבו כל משרדי הממשלה הניפו את הדגל בראש התורן, אזרחים נקראו להניף דגלים גם בבתיהם, אם כי אי אפשר היה להכריח אותם, כך כתוב בעיתון, אסור להכריח אבל אפשר לבקש. הלימודים נסתיימו מוקדם כדי שהילדים יוכלו להשתתף בעצרות לכבוד יום הנשיא. טוב, אז באמת לא כל נשיא זוכה לכל הדבר הזה, וכמו שאנחנו רואים תמיד, וזאת המסקנה האחרונה, שהיא המסקנה של כל מי שעוסק בתפילה, אני לא חושב שמישהו יכול לחלוק עליה. התפילה ככלל, והסידור בפרט, הם שיקוף של המקום שבו הם נתפסים, של החברה שאותה הם אמורים לשרת, של המאוויים והחלומות והתפיסות והאידיאולוגיות והאמונות, והתפיסה ההלכתית, של העורך, לפעמים של המדפיס, אבל כאמור של הסמכות ההלכתית שעומדת למעלה, וכאמור גם של הקהל. וכשמשהו מפסיק להתאים לקהל, ולא משנה מסיבות טובות או לא טובות, אז הסידור ישקף את זה. במקרה הזה, הסידור משקף את זה, כי התפילה לשלום הנשיא נעלמה. זה הסיפור. ואני שב ואומר לכולכם תודה על ההאזנה, ומציע לכולנו פשוט להתפלל. שאלו אותי לפני שבוע-שבועיים, איך אנחנו מרגישים כשאנחנו מארגנים אירוע כזה בתקופה כל כך קשה, והתשובה היא באמת שאלו רגשות מעורבים, אבל אני אומר שאני באמת חושב שלעסוק בסידור ובתפילה זה דבר טוב, משום שזה מזכיר לכולנו שאפשר וכדאי ורצוי להתפלל, ולקוות שתפילותינו יתקבלו ברצון. תודה רבה. אמן, תודה רבה, ונקווה שמי שעוסקים במי שעוסקים בענייני תפילה, גם הם בזכותם הקדוש ברוך הוא יראה אותנו וירחם גם עלינו ויקבל את כל תפילותינו לטובה. תודה רבה לכולכם שהייתם כאן, וברכות על הספר החדש לראובן. חג שמח. תודה רבה, חג שמח. חג שמח. תודה רבה. תודה ראובן, חג שמח. תודה ראובן, הצלחה. גדול, ראובן היה ממש מקסים. תודה חברים. יישר כוח.